במה אסור לחקור? בעצמות הבורא. במה חייבים לחקור? במעשר. ומה מותר לחקור? שום דבר. אין מותר. אם אתה יכול, אם יש לך הכלים, אתה מחויב, ואם אין לך הכלים, אסור לך. אין דבר כזה מותר בעבודת המחשבה של האדם. או שאתה חייב, או שאסור לך. עכשיו, השאלה היא למה בעצמותו יתברך אסור לנו לחקור. למה לא? אתה אומר, אנחנו לא מסוגלים להבין. למה אנחנו לא מסוגלים להבין? למה אין לנו את הכלים? זו השאלה. אני אסביר את השאלה. כן, אני מסכים. אני מסכים, כך אמר רבי ידעיה פניני, זה נכון. אבל אני אסביר לכם למה אני שואל. כשאתה אומר אסור לחקור, אנשים אומרים, זהו זה. יש משהו שמסתירים מאיתנו. אז צריך להבין למה אסור לחקור. היית אומר, אתה לא יכול לחקור. אין לך את הכלים לחקור, אבל למה אסור לחקור? אנחנו מגיעים בסוף, תמיד נצטרך להגיע למסקנה והיא תהיה מסקנה שגויה. זה נכון. אז מה? אז לא תדע, אז תגיע להבנה שלא הבנת. לא הבנה שלא הבנתי, אבל אני בסוף אקבע איזשהו דבר, הוא בכלל יהיה לא נכון, ועל פיו אני אפעל ואני אשתה. אתה תדע שהוא לא נכון. אתה תדע שטעית, אם אתה מנסה להכיל את האין סוף, אתה תדע שאין לך אפשרות. עבודה זרה. או, זה כבר סיפור אחר. כתוב בתורה, לא תעשה לך פסל וכל תמונה. אז פשט הדברים, זה שאסור בן אדם שיעשה לעצמו פסל, להשתחוות לו או תמונה, או להגשים את האלוה חס ושלום, זה אסור. אבל יש משמעות עמוקה לציווי הזה. פסל ותמונה זה החלה של מציאות, זה צמצום של משהו. זה לקחת משהו ולהכניס אותו לקופסה, למידה, לכמות, למשקל. אם האלוה הוא אין סוף, ואנחנו מצווים לא לעשות לו פסל או תמונה, כשאנחנו עוסקים בעצמותו יתברך, הגם שאין לנו הכלים, יש כאן חטא שהאדם מגשים את האלוהות. כל הגדרה מעצם טבעה היא מגבילה. גדר, תוחמים. כשאתה מדבר, כשאתה אומר מילים, אתה לוקח דברים מופשטים והופך אותם למשהו מוגדר. ההגדרה מאפשרת לכם ולי להבין אחד את השני. לכן, יש דברים שאסור לחקור בהם. במה? בעצמותו יתברך. כל הגדרה, יש מחלוקת בין הרמב״ם לבין ראשונים אחרים, האם ניתן להגדיר את הבורא על דרך השלילה? הוא לא כזה, והוא לא כזה, והוא לא כזה. אין סוף. אין סוף זו הגדרה על דרך השלילה. הרמב״ם אומר שכן. הרמב״ם אומר שההגדרה, העיסוק שלנו בבורא הוא רק על דרך השלילה. כך מכירים את הקדוש ברוך הוא. אבל יש אחרים שטוענים שגם הגדרה על דרך השלילה היא בעייתית. כי כשאתה אומר הוא לא כזה, הגדרת. נכון, לא הגדרת מה הוא כן, אבל הגדרת מה הוא לא. וגם זה אסור. למה זה אסור? מפני שכל הגדרה תוחמת את המציאות האלוהית שהיא אינסופית, היה, הווה ויהיה.